אהלן יבגני, מה שלומך? אהלן, שלום יופי, שלום. מעולה, אני שמח לשמוע שהכל בסדר. אז בוא תספר לנו קצת על עצמך ועל העיסוק שלך. אז קודם כל אני מפתח משחקים כותב תסריטאי, כותב נרטיב. אני נמצא בתעשייה הזאת משהו כמו 5 שנים, למרות שמאוד מאוד קשה לי להגדיר מה בדיוק אני עושה. הייתי אומר שזה Game Design ונרטיב, אבל יצא לי לעשות הרבה דברים מעבר לזה, גם כתיבת קוד, גם קצת עריכת סאונד, גם עריכת וידאו, גם קצת אפקטים ויזואליים, מאוד כזה. פשוט התעשייה כזאת שהייתי צריך להיות ורסטילי כדי לשרוד. ונכון להיום אני נמצא בין עבודות, אוקיי? יש לי איזו הכנסה מאיזו חברה קבועה, חברה אמריקאית, שאני כותב להם קצת נרטיב, שזה יותר כאילו, יותר לקוח פרילנס, אבל כך החלטתי בזמן האחרון, פחות, כאילו להפסיק לרדוף אחרי עבודות ולקוחות, ולהקדיש באמת איזה כמה חודשים למשחק שאני פותח, לסולר סיילס. מעולה, מעולה, איזה כיף אחי, איזה כיף זה לשמוע שיש מפתחים ישראלים שאשכרה משקיעים את החיים שלהם בתוך המשחקים, ובאמת מצפים כאילו לפרוץ בעולם. אני גם דיברתי על זה עם אלכס לפני חודש בערך, ואמרתי לו, תשמע, זה חשוב, חשוב, חשוב שישראל תשים את הרגל שלה כמו שצריך בעולם, בתחום הזה, כי אני בטוח ב100% שיש פה אנשים שהם כאילו גאונים ועושים דברים באמת מדהימים ויכולים להגיע רחוק בעולם הזה באמת. כמו בכל דבר בהייטק שאנחנו מגיעים, אפשר גם במשחקים. אז בוא, אתה יודע מה, לגמרי. בוא תספר לנו על סולר סיילס, אני מאוד רוצה לשמוע עליו. אוקיי. אז קודם כל, מי שלא מכיר, סולר סיילס הוא משחק הרפתקאות סלש אקשן על פיראטים בחלל, שבעצם הוא התחיל כמשחק קופ, הוא התחיל מגיים ג'ם, אוקיי? כאילו, הוא התחיל מגלובל גיים ג'ם כרעיון למשחק קופ לשתי שחקנים ששולטים בספינת פיראטים בחלל, אבל הוא היה קצת שאפתני, כאילו, הוא היה משחק כאילו כמו Lovers and Dangerous Space Time, אם אתה מכיר, שיש לך ספינה אחת, יש עליה 3 עמדות ורק 6 שחקנים, ובעצם תמיד יש לך עמדה אחת שהיא פנויה, והספינה היא אף פעם לא ב100% פונקציונליות, ובעצם זה היה קצת שאפתני לגיים ג'ם, זה לא משחק שעושים ב48 שעות, וככה אחרי שבוא נגיד נכשלנו בגיים ג'ם, אז החלטנו לקחת את זה הלאה, וכן עשינו את המשחק שרצינו לעשות, בעצם עשינו משחק קורפ, חמוד, קטן, ואנשים שיחקו בזה, הצגנו אותו בכנסים ואהבו אותו מאוד, וקצת ככה בשביל החוויה הכנסתי קצת נרטיב, הכנסתי קצת דיאלוגים, קצת, אתה יודע, כאילו דמויות כזה, משהו, תחשוב ריק אנד מורטי פוגש את טרז'ר פלנט, כאילו משהו כזה, מגניב. אז אתה יודע, אז כאילו שתי פיראטים כאלה, אחד כזה דושבג כזה יודע הכל, השני הוא צעיר ונאיבי, ואתה יודע, כאילו, זה לא היה הנושא של המשחק. המשחק הוא היה משחק לוקל קופ, יש 2 שחקנים, אוקיי? אבל כששלחנו את המשחק הזה לאנשים, כאילו, באופן אישי, שישחקו, אז ראינו משהו מדהים, כאילו, כל מי ששיחק במשחק בבית, לבד, הוא אמר, תקשיב, המשחק הזה צריך להיות משחק עלילתי, אוקיי? עכשיו, כאילו, אני כזה, אבל זה כולה יש פה 2 דמויות שקצת מדברות אחד עם השנייה, דיאלוגים די, אתה יודע, כאילו, כמה שורות שככה כתבתי, קשקשתי וזרקתי למשחק, ואמרו לי, לא, זה משחק חייב להיות משחק נרטיבי, אוקיי? אז אמרנו, טוב, אז בוא נהפוך את זה, בוא נשנה קצת פאזה, ובמקום שזה יהיה כאילו רק משחק קורפ כזה, כן? עדיין נשארנו את הקורפ, כן? עדיין יש את זה כפיצ'ר, ברור, זה חשוב. אבל כן, אבל שינינו, באמת שהדגש של המשחק עכשיו הוא נהיה משחק עלילתי עם קמפיין, עם פרוגרשן, אתה יודע, משחק ארוך עם הרבה יותר תוכן, ובאמת כאילו, עכשיו אנחנו רואים במשחק הזה לא כסתם גימיק, אלא באמת הוא הולך להיות משחק שהולך לצאת לסטים, והולך להימכר בסטים, וזה הולך להיות משחק רציני, איזה כיף משחק לשמוע. רציני, כן, כן. זה משהו שעושה לי כזה, כמו פרפרים אחי בבטן, זה כזה, אני אוהב לראות את הדברים האלה בארץ, אחי, זה באמת מרגש אותי, כאילו, בשיא הרצינות, כאילו. אנשים חושבים לפעמים שאני מסתלבט, כאילו, שאני אומר, יש ישראלים שעושים דברים מטורפים, גם כשהייתי בגיימסקום, אז דיברתי עם כמה ישראלים, ואמרתי להם, תשמעו חבר'ה, אתם כאילו, אני הכי רואה את הדוכן הישראלי, כאילו,
מפציצים, וכאילו אנשים באים ואומרים, וואו, איזה משחקים הישראלים עשו, וזה, אתה יודע, לראות איזה הדליין רציני כזה, גם בסקיי ניוז בגרמניה, דברים מטורפים. זה כאילו באמת חלום שהוא יושב לי בראש שנים, אחי. בערך מאז שהשתחררתי מהצבא ואני כאילו הכנסתי יותר חזק לעולם, אני כאילו הכי רוצה לראות את הדברים האלה. אוקיי, אז אתה אומר לנו הרבה עלילה וזה, אני רוצה שתיתן לנו כיוון, ככה תספר לנו על העלילה קצת. בוא נשמע, בוא נראה מה קורה פה. אוקיי, אז כמו שאמרתי בעצם זה, העלילה שם היא יותר כאילו הרפתקאות, כאילו, אתה יודע, מאוד כזה inspired by Treasure Planet / Rick and Morty, קצת גם Lovecraft, אוקיי, כאילו ה-Call of Cthulhu, בגדול כאילו יש לנו צוות פיראטים שהעיסוק העיקרי שלהם זה לחפש טכנולוגיות של חייזרים, של גזע חייזרים שנכחד, ולמכור אותם בשוק השחור. ויום אחד הם מוצאים משהו ממש טוב, שאפשר למכור, כאילו תחשוב, יש בגלקסיה, יש בעולם של המשחק שתי פקשנס שהן נמצאות במלחמה קרה, ותחשוב שהם מוצאים את ה-nuclear weapon, שיכול להשמיד כוכבים במכה. אז הפיראטים כאילו אומרים, אוקיי, יש לנו פה טכנולוגיה מדהימה, בוא נמכור אותה לאחד הצדדים, נעשה קצת כסף, אתה יודע, כאילו, מה שפיראטים עושים. אתה יודע, טכנולוגיה של גזע נכחד, כאילו, מה כבר יקרה, וכשהם משחררים את הטכנולוגיה הזאת, שקוראים לה תיבת פנדורה, כשהם יותר פותחים את התיבת פנדורה הזאת, מסתבר שהגזע זה לא כזה נכחד, ויש דברים שעדיף שהיו נשארים סגורים, אז הם פתחו את תיבת פנדורה, ועכשיו הדבר הזה יוצא משליטה ומתחיל להשמיד כוכבים, אוקיי? כוכב אחרי כוכב. ועכשיו כאילו הם צריכים לעצור את הבוגימן שהם שחררו בעצמם. עכשיו זה כאילו כמובן המקרו, אוקיי? הם צריכים עכשיו למצוא את העוגן האגדי עם 10 אבנים שזה בעצם הנשק שאמור לנצח את התיבת פנדורה הזאת. ובגלל שאף אחד לא יודע איפה זה נמצא, כל האבנים האלה, הדבר היחידי שיכול לעזור להם, יש להם ברווז, אוקיי? ברווז שעשה מלא מסעות בזמן, אוקיי? הוא בא מעתיד, הוא עשה מלא מסעות בזמן, וכל פעם בעצם הפנדורה הזאת השמידה את כל הגלקסיה. אז עכשיו, והוא היה כאילו נוכח בכל הניסיונות הכושלים, בעצם לעצור את הפנדורה הזאת. אז עכשיו הוא יודע בעצם, הוא זוכר איפה כל האבנים האלה נמצאות, והוא בעצם עכשיו ה-GPS דאק שלהם. זאת אומרת, בעזרתו הם צריכים למצוא את כל האבנים האלה, וככה בעצם לעצור את הפנדורה הזו. כמובן שמדובר בברווז, כן, הוא יודע לעשות קוואק, ולהראות על המפה איפה לחפש את האבן הבאה, הוא לא בדיוק יודע לפרט מה מחכה לנו שם, אוקיי? אז זה ככה העלילה in a nutshell, וכמובן כאילו חוץ מהעלילה המקרו הזאת, יש לנו גם את היחסים בין הדמויות במשחק, אוקיי? יש לנו את הקפטן, שהוא בעצם סוג של דושבג כזה מאוד מאוד ציני, כמו ריק מריק אנד מורטי, רק הרבה פחות חכם, והוא גם סובל מרוחק ראייה, זאת אומרת, הוא לא רואה קרוב, לכן הוא גם לא יודע שבעצם, היה לו פעם תוכי על הכתף, התוכי שלו מת, אוקיי? הוא לא יודע שהברווז הזה של הכתף, סליחה, הוא חושב שיש לו תוכי על הכתף, הוא לא יודע שזה ברווז. כאילו, באחד הקרבות, התוכי שלו מת, אוקיי? והצוות שלו, כאילו, פחדו לבאס אותו, פחדו לבשר לו את זה, פשוט נתנו לו את הברווז הזה, כאילו, כך, ועכשיו הוא חושב שהברווז זה התוכי. וכאילו, יש את הפחד הזה, כל המשחק שהוא יגלה בעצם שעבדו עליו, אוקיי? גם, כאילו, הוא מצפה, התוכי שלו היה מדבר, ועכשיו הברווז הזה לא מדבר, הוא לפעמים עושה קוואק, אז כאילו, לא מבין מה הולך. מה קורה עם הקוואק הזה? גדול, איזה עוד דמויות יש? יש את אימי, אוקיי? היא קדט, כאילו טירונית צעירה של הפדרציה גלקסית, שהם בעצם האויב המרכזי שלנו בכל המשחק הזה, והיא בעצם ככה, בגלל משחקים פוליטיים, היא הפכה להיות שעיר לעזאזל, כאילו בגלל איזה, ששברו הסכם שלום בין שתי הפקשנס, והאשימו אותה בעצם, אוקיי? אז עכשיו היא כאילו, היא בלית ברירה, היא עם הפיראטים. היא בכלל לא, כאילו,
מחיילת היא הפכה להיות פיראטית, וכאילו זה לא העולם שלה, היא גם אין לה מספיק ניסיון, היא כולה טירונית, עכשיו פתאום היא הגיעה לסביבה שכל פעם שהיא עושה משהו לא טוב, אז הקפטן כאילו ממש נכנס בה, כאילו, הוא כזה, אתה יודע, דושבג כזה כאילו ממש, הוא לא פוליטיקלי קורקט, כאילו, נכנס בה כאילו ברצינות, והיא מנסה להוכיח את עצמה, וזה, אבל זה קשה, זה קשה. זה כאילו, זה גם היחסים בינה לבין הקפטן הזקן, זה כאילו, זה אחד הדברים המרכזיים במשחק, אוקיי? ויש גם את הדמות של סם שרודינגר, שהוא סוג של מדען סקיזופרני כזה, שהוא מחפש את החתול שלו, אוקיי? מחפש חתול שנעלם לו, כתוצאה מאיזשהו ניסוי מדעי לא מוצלח, והעניין הוא שאף אחד לא יכול כאילו to confirm, אף אחד לא יודע, ואין שום הוכחות שהחתול הזה בכלל קיים, הוא מחפש אותו. אז אחת השאלות גם של המשחק זה האם בכלל החתול הזה קיים, האם בכלל היה לו חתול. לא בטוח שיש לו, גם יש לו את הצעצוע של החתול שלו, אוקיי? מה, זה כאילו זה עלילה כזה של פסיכים כאלה, אבל אני אוהב את זה, אני אוהב את הדברים האלה, זה מיוחד. תשמע, זה משחק כאילו מאוד מתאפיין, אתה יודע, בהומור מטה-מודרניסטי כזה, זאת אומרת, יש פה קצת סאטירה, אפילו קצת פרודיה, אבל כן יש פה משהו סינסיר, משהו כאילו אמיתי גם, כאילו זה לא סתם הומור לצורך הומור, כאילו כן מסתתר פה איזושהי אמירה, איזשהו מסר אמיתי, כאילו בעצם העלילה של המשחק מתעסקת הרבה בנושא של שחרר את העבר, כאילו כל הדמויות שיש לנו פה, הם בעצם, יש להם איזושהי בעיה שהם לא יכולים לשחרר את העבר, יש להם עבר שהם מאוד כאילו נאחזים בו, והם צריכים לשחרר, כאילו. זה גם כאילו התמה של המשחק, אוקיי? התמה של המשחק זה בעצם לשחרר את העבר, אוקיי? וזהו, וחוץ מזה כמובן, כאילו, גם באמת העולם הוא מאוד עמוס בדברים ככה, מאוד פנטזיה מופרכת כזאת, מה שנקרא. כאילו, חוץ מהברווז שכל הזמן טס אחורה בזמן, יש גם, נגיד, רוב הכוכבים שלנו, אוקיי, הם, אתה יודע, הם כוכבים שטוחים, הם בצורת קובייה, הם בצורת מלבן, אתה יודע, כאילו, משולשים כאלה. כאילו, גם, אתה יודע, יש לנו גזעים חייזרים, כאילו, מאוד כאלה, לא, אתה יודע, לא משהו שתראה דבר, נגיד, גזע של אסטרואידים חיים, שהם כאילו, אתה יודע, שהם סטולים כאלה, הם מעשנים אבק כוכבים, מעשנים סטארדסט, ומתעסקים בשאלות פילוסופיות, כאילו. אולי בהזדמנות... זה גדול, זה נרטיב מטורף, כאילו, הדרך הזאת שאתה מביא גם את העולם שלך עכשיו לכל מי שהולך לשחק בזה, זה כאילו, זה סוגר להם עולם חדש, וזה משהו שהיום מאוד חסר. היום הרוב הדברים זה אותו דבר, אבירים, ספרטנים, עניינים, אחי. כאילו, אנשים לא יוצאים הרבה מהקופסה. יש משחקים שכן, אני לא אומר שלא, אבל הרבה פעמים אתה לא רואה את הדברים האלה, ובעיקר באינדי, כאילו, זה לא מגיע לפעמים בגלל שכאילו אנשים אומרים, תשמע, אני אעשה משהו שעובד, כדי שאני אעשה כסף, ואז אני אעשה משהו משלי. ופה מה שעשיתם שהוא מאוד אמיץ, אבל גם מאוד חכם. אתם לוקחים משהו שאנשים לא מכירים ומביאים להם אותו, וזה יכול להיות הצלחה מטורפת, כי כאילו אם זה באמת עשוי טוב, אני בטוח שזה עשוי טוב, אז כאילו אנשים יגידו, וואו, אחי, הם הביאו פה משהו לעולם שלא היה ואין, וכאילו אנחנו מתחברים לזה, ואתה יודע, זה כאילו דברים שאוטוטו הופכים לסולר סייז 2, דברים כאילו שנהיים פרנצ'ייז, ואנשים כאילו עפים עליהם. אתה מבין? זה באמת דברים, זה הכיוון, ככה צריך ללכת תמיד לדעתי, להביא דברים שהם חדשים, אבל שיהיו באמת פרפקט, וזה באמת מה שעושה היום לקהל. בוא תספר לי מה ההשראה שלך למשחק הזה, איך כאילו אמרת לעצמך יום אחד בבוקר, וואלה, כאילו מעבר למה שהיה בגיים ג'ם, כאילו מאיפה בא לך הרעיון הזה להתפתח לכל כך הרבה מקומות, מעבר לקורפ הזה שהתחלת איתו? כן. תראה, קודם כל באמת, יש פה, זה לא שכאילו הכל פה חדש, כן? יש לנו פה דברים שגם, אתה יודע, שהם כן דברים שאנשים מכירים, פשוט, אתה יודע, לקחתי קצת זווית שונה, אתה מבין? כאילו, כן לקחת את מה שאנשים מכירים, אבל לתת להם את זה בהפוך. ובאמת, זה אגב מה שכאילו תמיד רציתי לעשות איזשהו משחק עם עולם עשיר, אבל שהעולם הזה הוא לא, שהוא מאוד כזה הפוך ומוזר, בוא נגיד ככה. אני כן רציתי תמיד לעשות משחק מוזר, אוקיי? ובאמת, יש פה דברים מוזרים. אגב, כאילו,
לגבי נרטיב, משהו שלא הספקתי לספר, אבל יש לנו שיתוף פעולה עם הכנסייה הפסטפרית, יש בעצם דת שנקראת הדת הפסטפרית, שבעצם האלוהים שלהם זה פרסת ספגטי מעופפת, והם פנו אלינו באיזשהו שלב, וביקשו שנכניס אותו למשחק, אוקיי? אז כאילו, אתה יודע, אז הכנסייה פנתה אלינו, ואמרו בואו תכניס את זה למשחק, ואני כזה, טוב, יש לנו ברווזים שטסים בזמן, יש לנו אסטרואידים מסטולים, או פיראטים סכיזופרניים, אז כאילו, אז איזה סיבה יש לו להכניס עוד משהו כזה, אתה יודע, מצחיק כזה, וגם מודרני. אז עכשיו יש לנו את מפלצת ספגטי בתור NPC, שנותן קווסטים. כמובן שאתה יודע שזה כאילו, שזה הכל בקטע סאטירי והומוריסטי, זה הכל פיקשן כמובן, זאת אומרת, אנחנו כן מבססים למשל את מפלצת ספגטי על ה-ideals של הכנסייה הפסטפרית, אבל גם חשוב להבהיר שהיא לא תהיה בדיוק כמו בגוספל, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו כן עושים לה קצת שינויים כדי שתתאים לעולם של המשחק, אוקיי? אפשר להכניס כל דבר שיהיה מדויק, זה כאילו, זה יאבד את הערך של זה בתור משהו מיוחד. כן, כן. עכשיו בעצם מאיפה זה מגיע, כאילו גם כל ההשראה הזאת, כמובן שכאילו אני מאוד פנאט של ריק אנד מורטי, ושל טרז'ר פלנט, זה כאילו אחד הסרטים המצוירים הכי טובים שראיתי בחיים, ואתה יודע, כאילו אני אוהב גם, אתה יודע, את כל הכיוון הזה של ההרפתקאות, כאילו, אתה יודע, גם, הרי טרז'ר פלנט וריק אנד מורטי, יש להם כאילו משהו מאוד מאוד מובהק, שזה באמת ההרפתקאות, ללכת ו-to explore, אתה יודע, משהו מטורף, משהו שלא ראינו עד עכשיו, לצאת מגבולות הגזרה, אז אתה יודע, זה כאילו, המשחק מאוד על זה. כמובן, כמו שאמרתי, גם יש פה הרבה השראה מ-Call of Cthulhu של לאבקראפט, שבעצם זה משהו, טון שמאוד חוזר לעצמו אצלנו במשחק, שיש לנו כל מיני, הרבה היסטוריות בחלל, הרבה יצורים מוזרים, הרבה פקשנס מוזרים, אתה יודע, כל מיני אמונות מוזרות, שאנחנו רוצים להכניס למשחק. ואתה יודע, כאילו, למה בעצם, איך הגענו מקורפ לזה? קודם כל, באמת אני תמיד רציתי לעשות משהו כזה. תמיד רציתי, אתה יודע, איזשהו משחק עם עולם עשיר, עם עלילה מטורפת, עם משהו מאוד מאוד כזה, שילוב של סאטירה וציניות, אבל קצת עם אמת. תוכן ועניין, כן. כן. וכמובן שאתה יודע שהאנד גול שלי הוא גם, אתה יודע, בתקווה שזה יהפוך לפרנצ'ייז, שיהיה סולר סייל 2 וסולר סייל 3. זה חייב להיות, חייב תמיד שיהיה את השאיפה לרחוק ולדעת מה אתה באמת רוצה בסופו של יום מהמוצר. מה בתור יבגני עכשיו, בתור מפתח משחקים, עצמאי, עזוב סולר סיילס בצד, מה החלום שלך? לאן אתה רואה, כאילו, לאן פניך מועדות? יענו, איפה הנקודה שאתה אומר, פה הגשמתי את החלום, אני מבחינתי כל מה שקורה מעתה והלאה, זה לא הכי קריטי בעולם. אז קודם כל באמת, כמו שאמרתי גם בפרנצ'ייז, אני רוצה כמו שלטולקין יש את העולם שהוא יצר, אוקיי? כמו שללאבקראפט יש את העולם שהוא יצר, כמו איך קוראים להוא שעשה את Forgotten Realms, אורחים ודרקונים, כן? אני רוצה שבאמת להיות, שהשם שלי יהיה כאילו על העולם הזה, ושכל פעם שיראו את העולם הזה, כאילו, אז יגידו, הנה, זה יבגני יצר את הדבר המוזר הזה, כאילו. אז אני, כן, זה כאילו השאיפה שלי. עכשיו, איך הפרנצ'ייז ייראה, כאילו, אם זה יהיה רק משחקים, או שזה יהיה, לא יודע, סרטים, או ספרים, או קומיקסים, או מרצ'נדייז של צעצועים, או לוח, אתה יודע, זה פחות משנה לי, כאילו, פחות משנה המדיום. כן, בדיוק. אני רוצה כאילו להיות associated עם הדבר המוזר הזה שנמצא פה. וכן. תשמע, אני בתור מעריץ מושבע של טולקין, וכל מי שמכיר אותי יודע את זה, אני כאילו, זה מבחינתי הפרנצ'ייז שהכי דיבר אליי עד היום, אז אני יכול להגיד לך שבאמת, בהסתכל על זה בתור מעריץ, שאתה מגיע לשלב הזה שאתה כל כך מעריך את הבן אדם, שכאילו אתה שומע את השם שלו, או שאתה חושב על הדברים שהוא עושה, אתה אומר,
מה כאילו טס לבן אדם הזה במוח שהוא הגיע לנקודות האלה, ואז אתה כאילו אומר, הלוואי ואני הייתי יכול להגיע לנקודות האלה, שיטוס לי כל כך הרבה גאונות ולור וסיפורים ועלילות שמתמשכות וזה, וכאילו, ואתה בתור מישהו שכותב נרטיב, כאילו אני עדיין לא יצא לי לקרוא או לראות את המשחק בצורה כמו שצריך, כן? אני קצת יצא לי לראות סרטונים וזה נראה משהו שהולך לכיוון הזה, ווואלה מדהים, כאילו באמת, הלוואי ובאמת תצליח להגיע לנקודה הזאת שאתה כאילו מסתכל על זה וכתוב את השם שלך על ספר, על משחק, על הכל, זה כאילו, זה משהו שהוא מבחינתי, זה הנקודה שצריך להגיע אליה בחיים. ומה, יש לך איזה טיפ, נגיד לכל החבר'ה הצעירים, זה משהו שאני תמיד שואל, טיפ לחבר'ה הצעירים שבגיל שלי לדוגמה, אני בן 25, ואני נכנסתי לעולם הזה רק לפני שנה בערך, מה הטיפ שלך אלינו כדי להתקדם ולהגיע נגיד לנקודה שאתה כרגע נמצא בה, שזה בעצם לכתוב נרטיב או להיות חלק מצוות פיתוח מאוד גדול, זה נקודות שהרבה אנשים מתים להגיע אליהם והם לא יודעים מאיפה להתחיל, אז אני שואל אותך בתור יבגני, איך אתה חושב ומה הדרך? אני חושב שהטיפ המרכזי שלי, כן, לא הרבה אוהבים אותו אגב, כן, אז תיקח את זה עם grain of salt. אני חושב שאם נגיד אתה רוצה להיכנס לתעשייה, ויש לך את המשחק שאתה רוצה לעשות, כי אני בטוח שכאילו כמעט כל בן אדם שאני מכיר שרוצה להיכנס למשחקים, יש לו את המשחק שהוא רוצה לעשות, אוקיי? אז קודם כל, אל תתחיל מהמשחק, אל תתחיל, יש לך רעיון שאתה רוצה לעשות, אל תתחיל ממנו. תתחיל, קח משהו קיים, אוקיי? קח משהו קיים, משהו פשוט, תוסיף לו טוויסט משלך, תעשה את המשחק הזה, תסיים אותו, תעשה כמה כאלה, תסיים אותו, תיקח את זה כמגרש ניסיונות, אוקיי? אל תתאהב ברעיונות האלה, פשוט תלמד ותעשה כמה שיותר ניסויים, כי בגלל שזה מגרש ניסיונות, אז תפחד להתפרע עם זה, תעשה משחקים הכי מוזרים שאתה יכול, גם אם זה טוב, גם אם זה לא טוב, אוהבים, לא אוהבים, זה לא משנה, אתה לומד, אוקיי? תיכנס לתעשייה, חשוב שתיכנס ותעבוד בחברת משחקים, תכיר גם כאילו איך זה עובד בצורה מקצועית, מה הפייפלנים, מה התפקידים, איך זה עובד, כאילו, איך נכון לעבוד, מה השיטות עבודה העכשוויות, ובאמת כשתסבור מספיק ניסיון ותרגיש שאתה באמת בשל, אז תחזור למשחק שרצית לעשות, אז תחזור למשחק שרצית לעשות, ובאמת כאילו עכשיו, לא רק שיש לך את הרעיון הזה שאתה רוצה לעשות, אלא גם יש לך את הידע ואת הניסיון איך לעשות זה טוב, טוב ונכון. עכשיו, אני לא אומר את זה כי כאילו, אל תבזבז את הרעיונות שלך על המשחקים הראשונים, זה לא עניין של לבזבז, בטוח שיבוא לך עוד רעיונות. העניין הוא שהרעיון של המשחק, שבגללו אתה נכנס לתעשייה, זה בדרך כלל הרעיון הכי פיור והכי אותנטי והכי רגשי שיש לך וכנראה גם שיהיה לך, אוקיי? כי ככל שאתה ממשיך לעבוד בתעשייה, אתה נהיה יותר סקפטי. הרעיונות שלך יהיו פחות מהמקום של רגש, יותר מהמקום הפרקטי, אוקיי? כן, אז דווקא את הרעיון היותר האותנטי, הרגשי, הוא זה שיכול להפוך למשחק טוב, אם תוסיף את הפרקטיות אליו, אוקיי? בגלל זה כאילו אני חושב שיותר נכון את הרעיון הרגשי לשמור כשיהיה לך יותר ניסיון בזה. אני מאמין שזה הדרך הנכונה. יש אנשים שעובדים אחרת, כן? יש גם אומרים שכאילו, אוקיי, אתה רוצה לעשות את המשחק. כן. זה, אתה יודע, זה רק הטיפ שלי. יפה, אני שמחתי לשמוע. טוב, יבגני, תודה רבה. היה רעיון מעולה, אני ממש נהניתי לשמוע אותך. זה באמת פתח לי, גם פתח לי את הראש ליותר כיוונים של משחקים אחרים, במיוחד שזה קוב וזה, זה כאילו אחד הדברים שאני אוהב. וגם העניין הזה שזה סיפור ועלילה ועניינים וכאילו, באמת שזה משהו שהוא מיוחד. ואני מצפה בחיליון עיניים לשחק את המשחק הזה, באמת זה נשמע לי אחד המשחקים הטובים במיוחד שיצאו מהארץ. וזהו, ואני רוצה לאחל לך שבת שלום, שיאללה, אני רוצה כבר לשחק את המשחק. אתה יכול קודם כל לראות אותו בסטים, הוא עדיין לא זמין לשחק, אבל... עכשיו זה נכנס לסטים ווישליסט, אז כל מי שרואה את הרעיון הזה, תצפו בזה, ואני מצפה שחצי מכם לפחות יקנו את המשחק. בוא נתחיל מווישליסט, מאוד יכול לעזור. מגניב. זהו, טוב, אז תודה רבה יבגני.
תודה, תודה לך. Matey, I got your hand. Can't find the other one. Listen to me, you useless landlubbers. This is the plan. I'm gonna navigate the ship into the enemy lines. Captain? When I give ye the signal, you fire from all cannons. Captain? Why did the ship stop moving? Hoist Captain! Ye diaper maggot. What do you want? This is not the steering wheel, sir.